ישראל מצידה שלחה מאות מרואיינים לתקשורת הזרה שינסו להסביר את הצד שלנו. נגד ישראל מתנהלת מערכה נוספת, חשובה לא פחות, באינטרנט. בעזרת סרטונים, צ'אטים ובלוגים, יומני רשת, מנסים אלפי תומכים של ישראל בעולם לשנות את הביקורות השליליות. כתב חדשות החוץ אלון ולן. Scheiße, was hier... Oh, bitte, Melbe, what is going on here? Das ist jetzt, du stopp, jetzt, ja, das ist nicht, kann ich weitergehen? מערכה נגד חמאס לא מתנהלת רק בעזה. תאמינו או לא, שדה הקרב הוא גם ביוטיוב, גוגל, פייסבוק ובאלפי אתרים אחרים. במשרד קטן בירושלים, בעזרת טכנולוגיה די פשוטה, מנסים לשנות את הגישה הביקורתית כלפי ישראל. Putting messages across in talkbacks and blogs and pushing relevant information so that stories go up in the ratings and more people see Israel's case on the internet. עשרות משרדים כמו המשרד הזה קיימים בעולם. עמותת Stand With Us מגייסת אלפי דוברים שועדים את ישראל ומסבירה להם איך לעשות את המלאכה. לפלסטינים אלפי אתרי תעמולה נגד ישראל, החבר'ה האלה מנסים לאזן את התמונה. We've got a group of web savvy individuals who know the internet and want to put Israel's message across in different platforms and different languages. There's a battle happening on the front line, but the battle for public opinion is happening on the internet. ברשתות הטלוויזיה הזרות ישראל מתוארת כתוקפני. למאות הדוברים הרשמיים של הממשלה מנסים להסביר את פעולות ישראל, מצטרפים כעת אלפי מתנדבים שבעזרת 10 אצבעות ומחשב ביתי מנסים פעם אחת לנצח במערכה ההסברתי. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.